איזה כיף להגיע לפה, תענוג להגיע לכאן, שאומר פה לא מקובל, נכון? נלחצתי רגע, 4:29. אחד אחד בסדר, כן, אני בסדר דווקא רם גור. כן, השעון הוא בסדר, כן. שתגיע לפעמים, בסדר זה. טוב, בעזר השם דבר חבר יסתכל אחד ואחד לפי כבודו ומלאתו בסייעתא דשמיא. אני היום איתכם ביחד. אני פה גם זו. לא, לא, עד הבוקר, יש לי 10:15 במקום אחר. טוב, בעזר השם דבר, כל אחד ואחד לפי כבודו ומלאתו, אנחנו רוצים להתחיל בסייעתא דשמיא. מה מדברים היום? הכנות לפסח, נכון? האישה מכינה את עצמה לפסח, גם הגבר צריך להתכונן לפסח, להכין את עצמו כמו שצריך. אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, המצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. אני רוצה לדבר עם בסייעתא דשמיא על המעלות הגדולות של הלילה הגדול הזה, וגם להיכנס לכמה וורטים יפים ככה מהאגדה, ונכניס את הדברים, אתה יודע, שיהיה ככה בטוב טעם הדעת, שגם אנשים ירצו להגיד את זה אחרי זה הלאה בבית, אחרי זה יותר קל ויותר קליט ויותר קליל, מה שנקרא. אז לכן, אנחנו נרצה עכשיו בימים גבוהים מאוד, אבל הנקודה היא, כל ההכנות וכל הנקודות עכשיו, זה למה איזה נקודה של הלילה, להכין את עצמנו ללילה הגדול והנורא שנקרא ליל הסדר. ובאמת זה למעשה עצמו, הליל הסדר עצמו, זה יחיים גדול, ליל הסדר, איזה בלגן על השם בליל הסדר, כן? הגאון מבין אמר, 63 מצוות יש בלילה הגדול הזה, וזה נקרא עוד ליל הסדר, כן? השולחן מפוצץ, חסות, בלגן, כל מיני עניינים, וזה עוד נקרא ליל הסדר. אבל לא משנה, איך שלא יהיה ומה שלא יהיה, זה לילה גדול ונפלא. כתוב באריזל שההשפעות שיורדים בלילה הזה, הן השפעות שבעצם יש לנו עד מתן תורה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בלילה הזה, מקבלים את האורות עד מתן תורה. זאת אומרת, מה שאנחנו עושים כל ימי הספירה, מקבלים את זה בלילה הזה. ואז זה נעלם, זה יורד, זה נעלם. ואז, לאט לאט מהספירה, ממשיכים, מתחילים לעזור עוד פעם, שוב פעם, הכוונה, לאט לאט, מתחילים לעזור עוד פעם, לאט לאט, וזוכים מעלה אחרי מעלה, עוד מעלה ועוד מעלה, ככה עובדים. וזו שאלה גדולה, רגע, אם אני אחרי זה צריך לעבוד אז עוד פעם, אז כאילו, מה העניין? נתתי את הכל מכה אחת, תן לי את הכל אני מכה אחת, ואחרי זה, כן, נתתי לך הכל מכה אחת, ואז תמשיך הלאה. זה מצחיק, זה לא מצחיק, זה מצחיק, כן, מספרים שכמו זה אחד, מה זה מספרים? סיפור אמיתי, גוי של שבת. חבר שלי בבני ברק, הזמין את זה כמו שבת, מסביר לו, הוא חונדו, לא קולט מה הוא עושה ממנו. מסביר לו, לא מבין, הרובדיה תמיד אומר, זה חמור, חמור לא מבין מותר, כן, אמירה לגוי, צריך רמז, זה חמור, חמור לא מבין מותר, זה לא גוי, זה חמור. אבל לא משנה, בקיצור מסביר לו, אבל אדם לא קלט, טוב, הוא לא קלט מה הולך, אז שאמרו לו, תשמע, חשוב פה, הוא לא הבין. אמרו לו, אנחנו רוצים משהו במקרר, להביא לך מתנה משהו במקרר. מה עשה? הוא הדליק את האור, לקח משהו במקרר, וריבה את האור בחזרה. צריך חוץ לריבה, והלך הביתה. זה נקרא חונדו למדי, חבל הזמן. אנחנו קראנו לך שתפתח את האור, פתח את האור, והמשיך הלאה. זאת אומרת, רואים הבן אדם בעייתי, זאת אומרת, מה נקודה רגע? פותח את האור, השם יתברך נותן כאן אור גדול, אור רציני ביותר. יש כאן אור גדול, ומקבלים את האורות האלה, מטפסים למעלה, ואחרי שקבלים את האורות מטפסים למעלה, מיד יורדים. רגע, אז אם אנחנו מיד יורדים אחרי זה, למה בכלל להביא את האורות? זו השאלה שהיא צועקת, זו שאלה שלי, שאלה, זו השאלה, אז אני אדבר בסייעתא דשמיא היום. מה העניין הגדול שהשם יתברך נתן כאן את האורות למעלה למעלה, ואז לרדת? אז בואו נעשה שבוע טוב את היסוד הגדול של בני הדברים, אתם יודעים, כמו שאמרתי לכם קודם, הלילה הזה, לילה הזה להשם, אנחנו נקרא בסייעתא דשמיא, בהגדה של פסח, בכל הלילות, מה נשתנה הלילה הזה, בכל הלילות, שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה. הלילה הזה כולו מצה, מה פשוט כולו מצה? כתוב בזוהר שהמצה היא נקראת אמונה, זה נקרא נמא דממנותא, נמא דעשוותא, המצה היא נקראת אמונה. בכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה, זאת אומרת הלילה כולו אמונה, מתחילת הלילה ועד סוף הלילה הכל אמונה, אמונה, אמונה. אדם נושב את האמונה, עוד יושבים בלילה, מספרים על ליל הסדר, מספרים את האגדה, מספרים פה שאומר רבנו אריזה מצווה לספר ביציאת מצרים, מספר מלשון ספירות, אבל אדם מקבל את ההשגחה הגדולה ביותר ואת האמונה מהתחלה ועד הסוף, אתה מקבל את הכוח של האמונה. זה מצווה לספר ביציאת מצרים, הלילה הזה כולו מצה, מה זה מצה? אמונה. זאת אומרת, ההחדרה זה אמונה, וגם אם אדם מתבונן קצת ורואה כל האגדה, מהתחלה ועד הסוף, כל דיני האגדה וכל פרקי האגדה, הם בעצם למעשה מדברים על הדברים הפשוטים באמונה. ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, והגרושה במתבעת וכו'. זאת אומרת, אני עושה פי הדיבור. כל הדברים האלה בעצם למעשה, מדבר על אמונה. מההתחלה ועד הסוף, מתחיל ונגמר באמונה. ולכן, יש פה משהו גדול בלילה. אבל כמו שאמרתי, אם זה משהו גדול, למה להביא את כל האורות ואחרי זה להוריד? זו השאלה שאני שואל. אז הוא מסתכל לנו תירוץ יפה, ואני אעשה להקדמה קצרה. אתם יודעים, כתוב בגמרא בהגדה, מעשה ברבי אליעזר, ורב לזר בן עזריה, ורבי יהושע, ורבי עקיבא, שהם מסובים ביחד. איפה מסובים? בבני ברק. כן, צומת מסובים, בני ברק, שם מסובים. שם בני ברק, וגם רבי עקיבא, בבני ברק יש גם רחוב רבי עקיבא, כן? כולם באו לרבי עקיבא. יש גם רחוב שנקרא רבי עקיבא, לא נראה לי שהוא קשור לרבי עקיבא הצדיק שלנו, כן? לא נראה לי שזה ככה. אבל לא משנה, כן, שם בלגן שלם, חנויות, בלגן, לא נראה, במקרה יצא ככה על השם של רבי עקיבא, אבל זה הרחוב הראשי של בני ברק, רבי עקיבא. טוב, כולם באו לרבי עקיבא. רבי עקיבא היה תלמידו של רב לזר. רב לזר הגמרא בסר סנדרין דף ו, והגמרא בסר סנדרין דף עין ח', ועוד כמה מקומות אומרת שרב לזר היה רבו של רבי עקיבא. זאת אומרת, רבי עקיבא הוא היה תלמיד ורב לזר היה רב.
ויש איזה פלא פלאים, יש גמרא מסרת ראש שנת עזיין, אומרת הגמרא, חייב אדם להקביל את פני רבו ברגל. זאת אומרת, התלמיד בא לרב, לא הרב בא לתלמיד. אז איך פה כל הרבנים הגיעו ביחד לרבי עקיבא? שאלה שהיא נשאלת, שאלה שהיא קשה. אתם יודעים, גם רב נאסר בן עזריה, הוא היה ענק, יש גמרא מסרת ברכות כ"ז עמוד ב', הגמרא שמספרת שהיה רבן גמליאל, רבן גמליאל, כל הסיפור שהיה שם רבן גמליאל שרצו להעביר אותו מנשיאותו, מי רצו למנות אותו נשיא? בהתחלה את רבי יהושע. אמרו, אי אפשר את רבי יהושע. למה רצו להוציא את רבן גמליאל? אי אפשר את רבי יהושע. למה? כי רבי יהושע היה בעל פלוגתא, זאת אומרת, איתו היה מעשה, עם רבן גמליאל זה היה מעשה איתו. הלאה, אז אי אפשר להוציא את רבי יהושע. בסדר, הבנתי. הלאה, טוב, אולי אי אפשר למנות רבי יהושע. אולי נשים את רבי עקיבא? אי אפשר, למה? בן גרים. מי נשים? רבי נשים ונזר היה צעיר, בכמה? ב-18. היה ב-18, והתפלל, ריבונו של עולם. שאל את אשתו, אמרו לו, אתה צעיר. אומרת הגמרא שגדלו לו 18 שורות, כי הוא היה בן 18, גדלו לו 18 שורות על הזקן. הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתיים ויציאת לו, מה זה כבן 70 שנה? כתוב באריזל. מה זה כבן 70 שנה? הוא היה בן 18. אז הפשט בגמרא, שאומנם, אה? נראה. זה, אומנם כביכול, הוא היה ב-18, אבל נראה כמו ב-70, זה גדל לו. הרמב"ם כותב, בפירוש המשניות, שמה שקרה לו, יישר כוח, תודה רבה, נשמה תורה, השם ישמור אותך צדיק. איזה יופי, איזה מתוק אתה. מה נשמע? ישר מהעץ, מה אתה אומר? איזה חזק אתה. ופה משה בן זכאי יצא זה ככה? כל הכבוד, כל הכבוד. השם ישמור אותך, חיים טובים וארוכים, אשריך, אשריך. טוב, אז נמשיך הלאה רבי ישי. אז בוא שאמרתי, אז הרמב"ם כותב פירוש המשניות, שזה קרה לו על ידי עמל תורה. הוא אומר, וזה נס, זאת אומרת, הוא אומר, הוא נראה זקן בגלל שהוא עמל בתורה, כמו אדם שלמד תורה 70 שנה. הוא היה ב-18, אבל הוא למד תורה בהתמדה כמו 70 שנה, וזה נעשה לו נס, שהוא היה כמו ב-70. והרמב"ם כותב, זה נס בתוך נס. כי אדם שלומד תורה בהתמדה, לא רק שהוא לא נהיה זקן, הוא נהיה יותר צעיר, כך אומר הרמב"ם. שנאמר התחדש כנס של נעורייך, היה כנס בתוך נס. זאת אומרת, בגלל שהוא למד תורה כמו 70 שנה, אז הוא נעשה זקן, וזה נס בתוך נס, כי אדם שלומד תורה הוא בעצם נהיה יותר צעיר, יותר חתיך, כן? זו סגולה לחתיכות. אדם לומד תורה, נהיה חתיך, אבל מה? תראו מרן הרב עובדיה, תראו לסביר. אגיד לכם את האמת, אתם יודעים כל מה שמדברים על הבחירות, אתה יודע, אתה אומר, יאללה, אין לי כוח לגלל הזה, אין לי כוח, עזוב אותי בבחירות, במלגן, וכולי, די, אתה יודע, אבל כשאתה עובר ברחוב, פתאום אתה רואה את המרן, אתה עושה מרן, איי, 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 מרן, זה עושה משהו בלב, בלי קמפיינים, בלי כלום, שים את התמונה של מרן, לא צריך קמפיין, לא צריך להגיד שום דבר, אמרת, שם את התמונה של מרן, ונגמר, זה עושה משהו בלב, תראה, פנים של צדיק, זה עושה משהו בלב, זה נותן לך, וואו, בטח, מה השאלה בכלל? אתה יודע, הרבה אנשים אמרו לי, שגם שהיה להם כל מיני התלבטויות, אתה יודע, כן נתנו לי, אתה יודע, כל אחד שרצה לבנות מרפסת, ביקש מזה אחד משס, או אחד מגימל, לא משנה, כן? אומר, אבל אתה יודע, אומר, אתה מגיע לקלפי, ואתה מגיע שם בקלפי, אתה רואה את השם של הרב עובדיה, או גימל, שזה הרב חיים קניבסקי, הלב לא נותן, הלב לא נותן משהו אחר, איזה כוח של צדיק, תראה פנים של צדיק, איזה כוח של בן אדם, הכי מרגיל זה עוצמה, זה לא סתם עוצמה, זה עוצמה אדירה, כן, שאדם יש לו כוח אדיר ברב, תראה בזה להשפיע על הפנים, אומר הרב, זה נקרא נס מתוך נס, שלא רק שהוא כביכול קיבל כמו 70 שנה, אלא הוא גם נהיה זקן, שזה הפך הטבע. טוב, עד כאן, אריזל כותב שזה היה גלגול של שמואל הנביא. שמואל הנביא נפטר באיזה גיל? 52. ורב אלעזר בן עזריה בן כמה היה? 18. כמה זה ביידיש מדוברת עם בדידים, כמה זה יוצא? הרי אני קיבל 70 שנה, זאת אומרת, היה משהו מיוחד. רבותיי, אז איך כל הקדושים האלה באים לרבי עקיבא, בפרט שרבי עקיבא היה תלמיד? רבי עקיבא היה תלמיד של רב אלעזר, הרוצה את הרב, יבוא אליו, לא, נכון, אז למה כולם באים לרבי עקיבא? ולא רבי עקיבא בא אליהם, זו השאלה שאנחנו נדבר עליה בסייעתא דשמיא לאט לאט, אחת לאחת, אחת לשתיים, וכך היה מצליף ומונה, ואנחנו נראה את הדברים, פני הדברים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכהן יעבדו. עם הפיצוחים אם אפשר ככה, על רטט אפשר, כי יש בו פיצוחים, אתם מבינים את זה, אני ניסיתי להתמודד עם זה, אבל אם אפשר, זה יהיה בטח עד שם, חבל, יש דבר שהוא עולה, יש פה פיצוחים עצבניים, זה לא סתם, כן, אתה יודע, יש שיטה, אתה יודע, בתוך הפה, עוצרים את זה, מסורים בפה, עושים קוסטיקה בפה, זו שיטה כזו. כן, בקיצור, אנא, אסנה חטאת עמך. טוב, נמשיך הלאה. טוב, שימו לב רבי ישראל, נמשיך הלאה, פני הדברים שכמו, אז אנחנו הקדמנו שאלה גדולה, שאלה רבי עקיבא, ואנחנו בעזרת השם יתברך, אנחנו רוצים לשבת לשאלה רבי עקיבא, אבל השאלה שלנו נבנתה, על אני, אתה לוקח אור, נותן לי אור כזה גדול, מעלה אותי למעלה, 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 ואחרי שאני כבר למעלה למעלה, יורדים למטה, ואז ספירת העולם. זה העניין, זו הנקודה, למה זה קורה. והשאלה השנייה, רבי עקיבא, שאנחנו נתרץ אותה לאט לאט. טוב, אני נכנס למהלך, שימו לב טוב. אנחנו קוראים בהגדה, אילו עשה ככה וכך, ולא זה, דיינו. אילו ככה היה, דיינו, בא, די, דיינו, די, דיינו. דיינו, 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 כן? ואז לוקחים הפרסים את הקרפס הזה, כן? כתוב שהפרסים מפלקים ג'ונם, בוא לפה, די, דיינו, משהו אחר. חבל על הזמן. טוב, בקיצור, הרוב הדיין מדבר תמיד על המנהג הזה, זה לא מנהג טוב, אבל כן, ככה בפרס, חוותי סיפרה לי שהם יושבים על הרצפה, ודופקים
אחד השני, מה אתה שם, עובד ים עושה את זה, באמת, למה בבא? חלש, לא חזק, כן, לא מפרקים כמו אומר, כן? עושים חלש, לא חזק. לא, בסדר, אין בעיה. מנהג, די דיינו. אילו קרבנו להר סיני, ולא נתן לנו את התורה, דיינו. מה פשוט? אילו קרבנו להר סיני, מה אני אעשה בהר סיני, כן? מה יש לי לעשות בהר סיני, אתה מבין? מה אני יכול לעשות בהר סיני? אולי משה סיני, בפועל תל אביב, אני יכול לראות משחק בבלומפילד, אני יכול לדעת. אבל מה יש לי לעשות בהר סיני, נשמע, אם לא התורה, מה יש לי לעשות כאן בהר סיני? מה, דיינו, דיינו? כן, אז תגיד, יצאנו מצרים, מה זה? קרבנו להר סיני. מה זה הר סיני? כן, זהו, בהר המוריה כתוב שהיה שם אור בגלל המסירות נפש של אברהם ויצחק, אבל בהר סיני לא, כתוב במשוך היובל, הם עלו בהר, ישמע לך עלות בהר ונגוע בקצהו, כי יסתכל יסתכל לירא ירא בהמה אם איש לא יחיה, כן, במשוך היובל, מרגע שאני מוריד את השברות, הם עלו בהר, אין בעיה, זאת אומרת, הר סיני לא התקדש בטבע, הר המוריה זה מסירות נפש, כן, הוא התקדש בטבע, הר סיני, התורה הייתה, הלכה התורה, נגמר הסיפור, היה ענווה, נכון, הגמרא מספרת על הענווה, הסיפור של הגננת שושי, אליה שלום, יש, נכון, יש בזה עניין, אבל עדיין, זה מעלה שהוא קיבל, בגלל זה הוא קיבל התורה, והיה קדושה בהר הזה, שום דבר, הנה עד היום, הר סיני, אין בו שום קדושה, כל רגע, הר המוריה יש, אסור להיכנס בהר המוריה, יש קדושה, דרך אגב, ספרים ש... אחד האדמו"רים הגדולים, פעם הגיע לאחד מגדולי ישראל והוא הושיב אותו לידו ונתן לו טיש, פירות, אתה יודע, ואז הגיע רב אורי מסטרליסק, הוא היה אדמו"ר, הוא היה אדמו"ר מיוחד שהוא היה, קראו לו השרף מסטרליסק, והוא היה, זה היה הפחד להתקרב למור שהיה אש, הוא היה אש, הוא היה גאון אדיר, אבל המעניין שעליו אמרו הבעל שם דבר ועוד אמרו עליו שהייתה לו נשמה מאוד קטנה, מאוד מאוד קטנה, והוא פשוט הגיע לדרגות על ידי העמל שלו והגיע המסירות נפש שלו, הוא הגיע לדרגה, הוא אומר, אבל שאתה אומר שאתה נשמה של יהודי הכי פשוט בעולם, והוא גידל אותה ליהודי הכי גדול בעולם, ככה הוא אמר. אז האדמור הזה נכנס לו לדור, הוא כיבד אותו, כשנכנס רב אורי, הוא כיבד אותו יותר, אמרו לו כבוד הרב, זה היה ניכר שאתה מכבד יותר את רב אורי, זה גדול הדור, רב אורי אדמור גדול, אבל זה גדול הדור. אמר זה גדול הדור, הוא יודע את כל התורה כולה, מבחינת הר סיני. רב אורי זה הר המוריה, זה הר המוריה, כל החיים שלו זה מסירות נפש. הר המוריה יותר קדוש מהר המר סיני. הר המוריה זה מסירות נפש, זה הכל בעמל, זה הכל ביגיעה, זה הכל באש. אז לכן אני מכבד את זה, תראה בזה. זאת אומרת, רואים מה הכוח של מסירות נפש. אז די, הר סיני, מה שלי בהר סיני, איזה אינטרס יש ללכת בחום הזה, ויקטור. איזה אינטרס ללכת בהר סיני, ימין ושמאל, רק חול וכולי, ולא יכלו לשים שלט קטן, ים. תגיד לי, זה הבעיה לשים שלט ים? זו הבעיה באמת. באמת, מה הבעיה? אז עד כאן זו השאלה שאני שואל, ולא אני שואל את זה, שואלים את זה הספרים הקדושים, רב אהרון ראטה מביא את זה, החתן שלו, התולדות אהרון, כולם שואלים, תגיד לי, מה העניין? אילו קרבנו לפני הר סיני, לא נתנו את התורה, דיינו. על מה, מה אני אעשה בהר סיני? בלי התירה, בלי התירה. איי, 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 אז כתוב בגמרא ביומא דף כ"ח, יש ספר שנקרא צוף אמרים. ספר מאוד מאוד יפה על פסח, על הגדה של פסח, הוא אומר, שאברהם אבינו, הגמרא אומרת בסרט יומא דף כ"ח, אומרת הגמרא, שאברהם אבינו קיים את כל התורה כולה. הוא למד את כל התורה והוא קיים את כל התורה כולה. עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמעו משפטי מצוותי, חוקותי ותורותי. אברהם, מאיפה לומדים שהוא, עובד הגמרא, שהוא קיים אפילו עירובי תבשילין. הגאון אומר, זה לא עירובי תבשילין, זה צריך לגרוס עירובי תחומין. מאיפה לומדים בזה? עקב, עקב תחומין. זה עקב, העקבים, הליכות. עקב, טוב. אברהם, איך אברהם הצליח ללמוד התורה? חשבת על זה פעם? איך אברהם הצליח ללמוד התורה לפני שהוא ניתנה התורה? איך זה עבד? מגיל איפה הוא מצא את התורה? איך אברהם מצא את התורה לפני שהתורה ניתנה? התורה עדיין לא ניתנה, איך זה יכול להיות? אומר הרב צוף אמרים, אומר אברהם היה כזה קדוש, הוא הסתגף וניתר, התורה ניתנה חפצה של קדושה, איך הוא אומר? ניתנה חפצה של קדושה, ובגלל שהתורה ניתנה חפצה של, התורה ניתנה חפצה של קדושה, הגוף של אברהם הוא נהיה חפצה של הקדושה, לכן התורה נלמדה ממילא עד כדי כך, זאת אומרת, הגיעה התורה מהזיכוך שלו עד כדי כך. אומר, עם ישראל, כשהם הגיעו למצרים, בהר סיני, רק הם רצו לקבל, להכנה, הרי אברהם כל הזמן השתוקק, אני רוצה תורה, אני רוצה את התורה. ההשתוקקות הזאת גרמה לו שלא כיסופים וגעגועים כאלה גדולים, שזה זיכר לו את כל הגוף. גם עם ישראל, שעם ישראל בא למצרים, בא להר סיני, מה הם רצו שם היה לקבל את התורה? ואיך עכשיו ישראל נגד ההר, כי איש אחד בלב אחד? שם הייתה השתוקקות, אז מה היה? שם אומרת הגמרא, בהר סיני, פסקה זו המדם. אז זוהמה שהייתה במצרים, פסקה זוהמתם. זאת אומרת, היה משהו בקרבה הזאת, הנגיעה, גם הנגיעה, אפילו שעדיין לא היה תורה. עצם ההרגשה, וואו, מקבלים תורה. עצם זה, זה כבר דבר גבוה, זה נגיעה, ושם כבר פסקה זוהמתם. עד כאן, אחי בקרים. אותו דבר בדיוק בליל הסדר, זה מה שקורה לנו. ליל הסדר,
אנחנו מקבלים אור, אבל מה זה אור? אור, מה זה אור? אור של עד מתן תורה, שמפסח במכה אחת עד מתן תורה, כזה בעוצמה אדירה שאי אפשר לשאיר ולתאר, כזה עוצמה. היה, אבל אחרי זה נעלם, לא משנה זה נעלם, העיקר הרגשנו את זה, שיהודי מרגיש את זה, שיהודי מרגיש, דוגמה, כתוב בספרים הקדושים, בעלי תשובה, איך אני תמיד אומר שבעל תשובה, תמיד קודם שהוא בעל תשובה, נכון? אתם מכירים שאני אומר את זה, תמיד קודם בעל תשובה, הוא יכול להיות רב ראשי, פרק אמבורג ותיגב, בחיי תיגב, רואים סנדלים, כן? או שיש לו רוקד בשמחת תורה, אתה רואה מתחת גופייה של הפועל תל אביב, אתה יודע, או של הצבא, אחרי לצנחנים. אז בעל תשובה קודם שהוא בעל תשובה, כן? תגלות, בישיבות, היו קודם על ידי הפיג'מות, כן? לפי הפיג'מה, רואים זה, כן? הבחור ישיבות הקלאסיים של אז, היום, אתה יודע, השתדרגו, אבל אז, מה היה אז, כן? פיג'מה של הבן ישחי, כפכפים של הרב כדורי, דקובה כזה של הרב צדקה, כזה, ופתאום בא לך איזה אחד בעל תשובה, עם שרואל של מייקל גרפסון, מגיע לך, אתה יודע, עם איזה חליפה של מכבי תל אביב, אתה יודע, או אתה יודע, יש לו זה של רב חיים רביבו, אתה יודע, אתה קולט את הבן אדם, לפי החליפה, לפי הפיג'מה, אתה קולט שהבן אדם בעל תשובה, קולטים, בן אדם בעל תשובה, קולטים עליו, רואים? רבותיי, בעל תשובה בהתחלה מקבל אורות, למי זה אורות הוא מקבל? בעל תשובה מקבל אורות, אתם ראיתם פעם בעל תשובה עושה קבלת שבת? איזה פעם בעל תשובה עושה קבלת שבת? אבל אדם משתתח על הרצפה, ימין, בום, קופץ ימינה, הוא שמאל, שמאלה, פשוט בתפרוצי, תריצי, וואו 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 וואו, נכנס, מה, מגיע בו יקרה עושה שפגעת באוויר, אתם יודעים, בבתי כנסיות של בעלי תשובה, אתם יודעים, אצלנו שעושים לחונר הלנה, מי שעושה, אתה שומע, כמו, אתה יודע, כמו תרנגולים, לפני שחיטה, להבדיל, שם שמור. ככה זה נשמע, אתה לא שומע כל אחיד, יש אנשים אליהם כוח. נשמע כמו תרנגולים לפני שחיטה, חלק ממילחת, כן, מילחת כוח, אתה יודע, עושים מיקס, מילחת אומר, אחד לא אומר, רדומים. ראיתם את זה בעלי תשובה? לכו נרננה לאדוני נריה באמא שלי לצור אישנו נקדם הבורגנה לפנה ותודה בלי פצלות בלי שתיקים נריה לו בורגנה על באוסול ובפצלה אבל אדם חבר על הזמן, דבר איתך למה? בעל התשובה זה אש, יש להם אש, חבר על הזמן עד שלט לט הוא נרגע ואז הוא נהיה חרדי מלידה איך יודעים שבעל התשובה הפך להיות חרדי מלידה? שום מתחיל לדבר באמצע חזרה, מתחיל לקרוא עלונים באמצע הדרשה של הרב, אז רואים שהבן אדם כבר, אתה יודע, הוא כבר לא בעל תשובה, ירד לו הרות, הוא כבר חרדי רגיל, הכל בסדר, מדבר נגיד רבנים, יש לו מה להגיד לכל אחד, אז ברוך השם הפך להיות חרדי רגיל, והכל מן המניין, כל מן השורה, אבל בהתחלה, יש לבעלי תשובה כזה אור, עכשיו זה לא אור, שוב מתאים לו, כתוב רמי שבקוראים אומר, אין חסידות, כמו תחילת חסידות, זאת אומרת, אין דבר יותר חזק מההתחלה, ההתחלה כשאדם נכנס, אש, מה זה אש? הוא מרגיש מדיקות. אמר לי פעם איזה בעל תשובה אחד, שהוא ברוב שעה, הוא מרגיש את קדושת השבת, הוא אומר, הייתי יכול לאכול, הוא אומר, אני אוכל, מרגיש את קדושה באוכל. הוא אומר, אוכל ואוכל ואוכל ואוכל, כאילו זה היה קדושת השבת, שהוא אוכל ואוכל ואוכל ואוכל, הוא אומר, נשמע הרב, הרב, נשמע לך באמא שלי הרב, אתה יודע, אוכל, אוכל, לא מרגיש שאני אוכל, ואוכל, הכל קדוש, לא מרגיש שאני אוכל, כאילו נבלע באיברים, כאילו אמן. טוב, קיצור, אמרת, נשמע, זה לא נבלע, אתה נראה, והוא חושב שאכלת, כן? לא נראה שזה בקדר של אמן, זה יותר נראה בקדר אחר, כן? אמן, אמן, אבל מה שלא יהיה, יש פה איזה משהו שבעלי תשובה מקבלים, מקבלים איזה אור גדול, כן? מקבלים. ואז אחרי זה בורא עולם, מוריד את החוטים, יאללה, שחק עכשיו. עד עכשיו, להבדיל, לסבא ג'פט שאותי בנה, מורבת צעצוע עם נשמה, שחק, אחרי זה לוקח לו את החוטים, בכבוד פינוקיו. יאללה, תעבוד לבד, בוא נראה אותך הולך לבד. איי, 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 רבותיי, זה מה שהקודש ברוך עושה לבעלי תשובה. בהתחלה, בום, אור גדול, אחרי זה פתאום הרגע. ואז אומר לך הבא שבת, שמע, רבנו, ירד לי האורות, אחי, לא יודע, אני כבוי, אחסין, שמע, אני כבוי, אני מנפיל חשוכין, דלא מהירין, אינסטלטורים, דלא צינורין, קליפין, דלא מנצנצין, יש לי בעיה באק של הזון, של החגת, של הנה, נפלתי, אחי, קרי, מה קרה, מה, שירד לו האורות, הוא נכנס לכזו בחינה, שפשוט ירדו לאורות, זה הכל, הבן אדם ירדו לאורות, הבן אדם מרגיש כבוי, אז אין מה לעשות, עכשיו זה אמיתי, רגע, אז למה הקדוש ברוך הוא נותן בהתחלה את האש? לתת לבעל תשובה הרגשה, תדע לאן לשאוף. תרגיש את זה, תעבוד, תתגעגע, תדע לאן להגיע. זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה בליל הסדר. תרגישו את זה, תגיעו לדרגה גבוהה, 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 למעלה, למעלה, למעלה. הגעתם למעלה, עכשיו תתגעגעו לאן להגיע. אחרי שעליתם למעלה, למעלה, עכשיו תתגעגע לאן אני שואף להגיע, לאן אני רוצה להגיע. רבי ישראל, אז בעצם למעשה, כל הנקודה זה השאיפות.
זה השאיפות, כל הלילה הזה, מההתחלה ועד הסוף, זה בעצם לילה שנותן לנו כוח לשאיפות, לאן אני יכול להגיע, אני רוצה להגיע, ואני צריך להגיע. כל הלילה הזה מדבר על הנקודה של השאיפות, את האש של השאיפה, זה הלילה הזה, קודש הילולים להשם, קודש קודשים הלילה הזה, זו הנקודה של השאיפות. סיפרתי לכם פעם, רב הקדוש בסלונים, לא ברכתי את זה, נכון? ברכתי. רב הקדוש מסלונים, פעם אחת הגיע לזה יהודי, אמר לו, כבוד הרב, אני בבעיה, מה קרה? אמר לו, רב, אני כל היום בשאיפות, שאיפות, שאיפות, ולא מסיח, אני רק שואף. אמר לו, אני פוחד, כשאני אפטר מן העולם, יכתבו על הקבר שלי, פה נטמן, בעל השאיפות, ככה אני פוחד. אמר לו, הרב, ידידי היקר, תדע לך, טוב, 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 תדע לך. אם אני אתן לך גיבור צדיקים, ומסתובב שם בציונים, ופתאום הייתי רואה באמצע, כאן נטמן בעל השאיפות, הייתי עוזב את כל גימות הצדיקים והולך להשתדח על גימו של בעל השאיפות. אדם שיש לו שאיפות, אדם שיש לו שאיפות והוא רוצה, עוזב את כולם, הולך לבעל השאיפות. אדם שיש לו שאיפות, זה מה זה שאיפות, אדם שואף, רוצה להגיע, זה עוצמה אדירה. הלילה הזה רבותיי, כל הלילה הזה זה בעצם שאיפות. כל הלילה הזה זה להגיע לדרגה כזאת דבורה ולראות מה זה צוף דבש, מה זה בדיקות שבן אדם יושב בלילה הזה, כמובן, בלי לחץ. בלי עצבים, שחרר, אין לחץ, אין בלגן, יש כאלה שאתה עכשיו מולד, איך שמטריק כזה דבר, עכשיו הוא נלחץ, וגם צריך הרבה טקט בלילה, זה הרבה הרבה טקט, כן? יש כאלה לוקחים את האגדה, הוא מתחיל, כתוב באגדה, שרבנו, הלך, וכך מתרשים מדור המבול, דור הפלגה, שחרר הרי, תן משהו בנגיע יפה, מה אתה עושה אותו בסגל אחר? זה לא עכשיו הרצאה, מה שמעת את הקלטת של הרב יגן, אתה עכשיו עושה את בו הרצאה של שעה וחצי, בגלל סיבור שמעת, טק, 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 שיהיה יפה, שיהיה קליל, שיהיה נעים, אבל העיקר, לשבת ולחשוף לשבת ברך, זה הנקודה, העיקר העיקרים, זה לשבת פשוט ולחשוף לשבת ברך, ואני חוזר שוב, העיקר, זה, כל הלילה הזה בנוי על מה? בנוי מתחילתו ועד סופו, בנוי על הרצון. מההתחלה ועד הסוף זה בנוי על הרצון. ובלילה הזה אפשר לקחת בכפל כפליים. זה לילה של מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן, שאפשר לקבל בכפל כפליים. אתם יודעים, מספרים שהיה איזה מרוקאי אחד שנכנס למסעדה. הוא נכנס למסעדה, והוא קלט שהמלצר עפיפון בלי חוט. הוא קלט המלצר הזה, עפיפון. טוב, בא אליו המלצר, אומר לו בכבוד, שלם. אומר לו, אתה לא מתבייש? אני כבר שילמתי. המלצר נכנס למחילה, אמר לו, תתבייש לך. מה שיש לבקש פעמיים, לא יפה. אומר, סליחה, לא, באמת לא התכוונתי, באמת בקש סליחה. באמת לא התכוונתי, מחילה מכבודו, סליחה, באמת סליחה. הנה בבקשה, כך גם בקלאו, און דה האוס, כך גם כוס קפה. קיצור, המרוקאי יצא משם החוץ, זקטטק, זקטטק, אוקיי? הצליח, מי עובר שם? פרסי. רודה פרסי, מנוצ'ר. אומר לה מרוקאי, מה סוד? שיביקי, שיקובד. ואחווה מיגונם שאלת אנחנו יודעים, מה נוגד במילות של בלגן? אומר לו, מנוצ'ר, אם אתה תשמע, מאיפה חזרתי עכשיו? אומר לו, מה ג'ונה, מה קרה? אומר לו, הייתי עכשיו. במסעדה, זה היה שם מלצר שם חונדול, חבל הזמן. והוא לא קולט, כן, לא, מלצר בעייתי לגמרי. אומר, אתה הולך, אתה אומר לו ששילמת. אדם אומר לו ששילמת, והבן אדם לא... מה אומר זאת? איפה כתובת בבא? כתובת שלא איפה? אמר לו, לך שמה, רחוב מפו ארבע, לך לשמה? לך למפו ארבע, תלך, אני מבקד, לך, תגיע. עבודה, הוא נכנס, הוא נכנס למסעדה שמה, והפרסי מזמין, מזמין אוכל של פרסים, שם לולה, ז'מבון, שמסי, מזמין שם את כל החיידקים, מזמין. והוא אוכל, מה זה אוכל? מבסוט. טוב, הגיע רגע, בא אליו המלצר, אמר לו, צריך לב. ואז הפרס עושה, לא יפה. לא יפה, בבא. בוא פה. כבר שילמתי ג'ונם. למה פעמיים? אולי תיקח לבלב שלי גם, תחול שלי גם, כבד שלי גם. אולי תיקח גם נעליים שלי. הוא נלחץ יותר מהמרוקאי. אמר שמה, סליחה, לא התכוונתי את זה. מכילה, מכילה, מכילה. הנה, בבקשה, תיקח. תיקח בקלאב, און דה האוס. קח תה על חשבון הבית. הכל בסדר. הפרס יצא החוצה, מבסוט. ברון ברונה. ברון ברונה. נונה רוקט. חבל הזמן. מי עובר? סעדי התימני. אבל הוא אומר, הוא אומר, ומה אתה קופץ? אבל הוא אומר, אני קופץ. סעדי הבבא, יש פה מישהו נותן בחינם, לוקח מה נושא. אבל הוא איפה זה? אמר לו שם. סעדי לקח את הטלפון, מתקשר לאשתו ציונה, תקריא לך בצלת, לאינון, לכולם שיבואו פה אצלנו, לשלבת, תקראו לכולם. בבא, התימני עם כל המשפחה, הזמין, מה הזמין שם? חבל, הזמן. ואז בא לו המלצר. אחרי איזה חצי שעה שהם אוכלים ואכלו, בא לו מצער, אמרו להגיד לך את האמת, היום זה לא היום שלי. הוא לא מה קרה? אמרו לה פה איזה מרוקאי אחד, שבטעות
ביקשתי ממנו כסף פעמיים. אחרי זה גם איזה פרסי אחד, שגם בדעות ביקשתי ממנו כסף פעמיים. אמרו לו, אתה אומר לי, חבוב, הצלו שלך לא מעניינים אותי, איפה העודף שלי, תגיד לי, איפה העודף? איפה העודף שלי, תגיד לי, איפה העודף, כן? זה יודע לעבוד, הפרסי יודע לעבוד. הוא לא הולך אלא להרוויח, כן? מה אני יכול להרוויח? הוא לא הולך אלא, לא הפסדתי, מה אני יכול להרוויח? השתבח שבו לה, זה לפרד יוסף, רבותיי, זה הלילה הזה. כן, זה מזכיר, גם איזה אחד שאלה לאוטובוס, בוכה, בוכה, בוכה. אמרו לה, נהג, מה קרה, ג'ונה, מה יש לך? אמר, לא, אני, אין לי כסף לאוטובוס, תעלה, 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 תעלה. אחרי זה 10 דקות. אחרי 10 דקות גם, הוא רואה שהוא בוכה. הוא אומר, מה אתה בוכה? הוא אומר, אחרי 10 דקות, גם. כן, זה זיגוגים. אחרי 10 דקות, כן. מה זה? על הבחירות? חיים, תגיד להם שלא צריך, אני לא צריך, אם זה בשבילי לא צריך, תגיד להם, בסדר גם לי. אני ספרתי בינתיים שתיים שיצאו, אם זה היה בני ברק הייתי נשאר פה לבד. בינתיים רק שתיים יצאו, יכול להיות שהם גרים בבני ברק, או שיש להם איזה קשר של בני ברק, בינתיים רק שתיים יצאו. אם זה בני ברק הייתי נשאר לבד עכשיו, זה היה שם זיקוקים, וואו, ווס אינטרך, צלמחתי זיקוקים, יוצאים החוץ לשאר, יאללה בוא נראה. טוב, בקיצור. שיר, אתם יודעים, מכירים את הבדיחה הזאת, כן? היה פעם איזה אחד הגיע עוד מעט יום העצמאות, אחד הגיע לרב שלו, אמר לו, כבוד רב, סליחה שאני שואל אותך, תגיד לי, הזיקוקים, אחד מזרחיסטי הגיע לרב שלו, תגיד לי, הזיקוקים, זה דאורייסה או דרבונון? אומר, אני לא יודע אם זיקוקים זה דאורייסה או דרבונון, מה שיודע שזה עושה רעש גדול בשמיים. זה אני יכול להגיד לך ודאי, כן? זה רעש גדול בשמיים, זה עושה דברים חזקים, זה מצוין. בקיצור, רבי ישראל ממשיך הלאה. זו הנקודה של השאיפות. מה אני יכול לקחת הלאה? מה אני יכול לקחת הלאה? לשבת כאן ולסדר ולהתחיל לשאול, ריבונו של עולם, מה אני יכול לקחת? מה אני יכול לקחת? השם נותן לך את ההרגשה הגדולה, את ההרגשה העילאית, ההרגשה העצומה הזאת, והנקודה העילאית היא מה אני יכול לקחת מליל הסדר, מה אני יכול לקחת, איך אני ממשיך את זה הלאה, איך אני לוקח את האורות האלה, אני יוצר אותם איתי ביחד וממשיך את זה איתי הלאה. זה עוצמה אדירה. רבותיי, וכל זה, כל זה מה שאמרתי עכשיו, איך אני לוקח את האורות האלה, להמשיך אותם הלאה, כל זה בעצם רמוז אצלנו כאן. שימו לב טוב, אפילו כולנו נבונים, כולנו רחמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים, אבל, לא סתם ביציאת מצרים. הרשעים, הרשע, זה מה שהוא שואל, וגם החכם שואל, מה העבודה הזאת לכם? מה העבודה הזאת לכם? מה אגב, על פי רבנו אריזה הסתדר ככה. בא החכם, אומר, בנו שלא מבין, שמה כל האורות? אם אחרי זה יורד לי, אני באורות, מתלהב, אחרי זה יורד לי, תגיד, שמה אני באורות? יש הרבה אנשים כאלה. יש אנשים, יום אחד הוא באורות, חבל על הזמן. קם בבוגר, אני, נחמן, מומן, קם, מבסוט, חבל על הזמן. קם, הולך, בא, מבסוט, חבל על הזמן, באורות. מנשק את העצים, מה זה, מתבודד, הולך, בא, קופץ, רץ, קם בנץ, קם בנס, ולאדם תותח. למורה, אתה מתקשר אליו, איפה אתה? לא, אני, אחי, אני במשבר. מה קרה? לא. אני בפץ מהקלה. מה קרה לשם המאית? לא, נגיד לך את האמת. את האמת, נגיד לך, אתה יודע, אני... מה קרה, מה יש? ירד לו עוד. ירד לו. עכשיו יש כאלה של אנשים שזה החיים שלהם, השם ישמור. כתוב בספרים הקדושים, הרב לוגסי מביא, שיש נשמות של התמורות, שיום אחד הוא למעלה, יום אחד הוא למטה. יום אחד למעלה. ומה ישראל עושה? כבר מור שאומר, תשמע, בשביל מה תתחזק? באמת למחר אתה נופל. כאילו, היינו בסרט, לא? היינו כבר בסרט, נכון? היית, היה, ירד, עלה, ירד, היינו כבר בסרט, לא? מה, מכירים אותך, יודעים מי אתה, תגיד לי מה אתה, אתה מתחזק, כן, איזה חזק היית, ואתה מתחזק. הנה, למחרת, בוא נראה איפה תהיה מחר. מורי ורבותיי, אז באמת זו שאלה גדולה, יש פה שאלה עצומה ונוראית. למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה לבן אדם? ריבונו של עולם, מה אומר רבנו? תן לב. רבן. בשבילי, זה סגור. הרבה אנשים. חזק רבנו, שלא ימלטשכי, רגע, זה קיצור. איזה חזק. זה יפה אנשים כאילו, זה חזק ביותר. איזה מתוק אתה. רבנו, אתה לא גדלת בבני ברק, נכון? יש לך איזה קשר לבני ברק? יש לך משהו בבני ברק. 100%, אתה עובד שם, יש לך משהו בשם. 100%. קיצור, נמשיך הלאה. טוב, שימו לב טוב. זה טוב אבל, אתם יודעים פעם היה איזה אחד, איזה רב אחד של המשכילים, הוא שאל את רבי חנן וסרמן, הוא אומר, תגיד לי, למה אתם חרדים בהמות? בהמות, כל דבר, הוא מעניין, רצים כל דבר, בכנסים דוחפים אחד על השני, כל דבר מעניין אתכם כאלה בהמות? אין לכם דרך ארץ. אז הוא אמר לו, אתה יודע מה הוא ענה לו? ענה לו רבי חנן וסרמן,
זל בזך. אתם יודעים מה פשט זל בזך? אומר לו, זה תמיד בזה. זאת אומרת, אומר שהיה מתן תורה, אומר שהיה מתן תורה, היה זיקוקים, והיה בלגן. אומר, אצלנו אצל החרדים, אבא התעורר, ווס, ווס, ווס התעורר, זיקוקים, הבן, ווס, תתי, תתי, ווס יקרך. אומר, עזוב שטויות, בואו נצא. אומר, יצאנו ככה, חצי קרוקס שלי, חצי זה לקח את המיל של הבת שלו, יוצאים לראות מה קורה. וככה כל החרדים, יצאו לראות מה קורה. הוא אומר, אבל אתם קמתם במשכילים, הערת את זה, יוגב, צלצולים בשמי שמיים. גש שלום, יוגב, פשוש, בוא, בוא. ועד שזזתם, ושתיתם נס קפה לאט לאט, ועד שבאתם, הוא אומר, אנחנו בינתיים רצנו, קיבלנו את כל התורה. אתם קיבלתם את המסכת האחרונה בסוף, מסכת דרך ארץ. יש בש"ס, מסכת האחרונה, זה מסכת סופרים. הוא אומר, אנחנו נקבל את כל התורה. מה נשאר לכם, אתם? מסכת דרך ארץ, זה מה שישאר. לכן, זה בזך, זה מה שקיבלתם. לכן, זה החרדים הולכים לראות, באים, מה, מה פוס, מה היה? מה נשאר שם? טוב, ממשיך הלאה, שימו לב טוב. שימו לב טוב, טוב. אז היסוד שאמרתי, אני חוזר על היסוד שאמרתי, היסוד שאמרתי עכשיו, בן אדם, אתה יודע, אפילו בן אדם קם, בוא נעלי באורות, למחרת ירדו כל האורות, ריבונו שלא, איפה האורות שלי? מה קרה לאורות? איפה כל האורות שנעלמו לי? איי, איי, איי. ידידי היקר, ויש הרבה אנשים כאלה שחושבים, שאם אני באורות ואז אני נופל, אז אני טיפש, מה, אז אני בעייתי? הוא לא בדיוק הפוך. הנשמה שלך היא נשמה שמתמודדת, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לך, הוא שולח לך יום יומיים מתוקים, שגם ביומיים שלושה אחר כך שתהיה כביכול מחוץ לימים המתוקים, אתה תדע ותרגיש ותבין, שמע, זה היה כזה מתוק, פתאום הקדוש ברוך הוא פותח לך בתפילה איזה אור. רבי נחמן מדבר על זה שאם אדם בתפילה פתאום מרגיש, וואו, אני מרגיש שהשם שומע אותי, אני מרגיש שהשם מדבר איתי. אומר רבי נחמן, זה מראה שהבן אדם הזה הוא בשמיים. אומר, הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם פתאום אור, שגם כשהבן אדם אחרי זה נופל, אבל הוא לא ישכח את האור הזה, ולמה האור הזה כזה גדול, שהוא לא מוכן לפספס את האור הגדול הזה. אז לכן העלייה והירידה, זה לא איזה, איזה בס, הייתי למעלה, עכשיו אני למטה. מה פתאום? העלייה, ואחרי זה הירידה, העלייה שהייתה קודם, זה לתת לך כוח, שגם בזמן ירידה, תתגעגע לעלייה. לכן בלילה הזה מקבלים את כל האורות, כל האורות למעלה למעלה, ונוחתים בום במכה אחת, עכשיו ספירת העומר. מה אני עושה ספירת העומר? לאט לאט להגיע לאור הגדול. אבל ליל הסדר מהעבודה, מההתחלה ועד הסוף, שאיפות. שאיפות, גם שאתה יודע לא, שאיפות, להמשיך הלאה, להמשיך קדימה. מההתחלה ועד הסוף של ליל הסדר, והכל שאיפות. רבותיי, תשמעו טוב. יש להם שני דברים שמפריעים לאדם בשאיפות שלו. דבר אחד, זה אדם שמחובר לדברים טמאים, זה בעיה. ולכן, ככה מתחילים, זה התשובה לחכם ולרשע, שימו לב, הרי הרשע והחכם, יש להם אותה שאלה, מה עבודה הזאת לכם? אז כולם שואלים, אז מה ההבדל בין החכם לבין הרשע? אם הרשע שואל מה עבודות לכם, וגם החכם, אז אותו דבר, מעל, למה את זה אתה פרק את השיניים? מביא את זה מוכר, בוא בוא, בוא בוא, תביא שן שלך, ולוקח את זה לדוקטור ניאזוב, משחיזים לך את זה, משהו יפה. והצדיק, עבודה, הם מפתירים לך הרבה פסח אפיק אומן. אז יש פה שאלה בתוך שאלה. שאלה ראשונה, הוא שאל אותו דבר, למה זה קיבל ככה וזה קיבל ככה? נכון? שאלה רצינית. שאלה שנייה, איך קוראים לך? איך קוראים לך צדיק? כן? ניסים היקר, ניסים המתוק. ניסים שואל אותי, הרב, תגיד רגע, מה העבודה הזאת לכם יציאת מצרים? ניסים, אתה יודע, אסור לאכול כלום אחרי אפיקומן. מה קשור, מה הוא שאל אותי, מה עניתי לו? הוא שואל שאלה על יציאת מצרים, מה עבודה לכם? מישהו פעם שאל את זה, מה קשור אפיקומן? מה עבודה לכם, חיים? אתה שואל, תגיד לי הרב, מה היה שם בגלל הסדר? מה היה שם, בני ישראל, מצרים, זה היה סיפור יפה. פרק ב' קשור לפרק א', הכל חובר, תגיד לי, אבל תגיד לי רגע, מה היה שם? מה? אתה יודע, חיים, אני אגיד לך נשמה, אני אגיד לך. כשאתה אוכל את המצה, אל תשתה לפני כן, ואל תאכל כלום. הלכה למעשה מותר לשתות אחרי זה, עובדיה מקל בשוט חזון ודעה בחלק נון, בשוט חזון ודעה סימן נון, הוא מקל שאפשר לשתות שם כל מיני משקאות קלים, סודה, בירה, בירה סור, בירה חמץ, כן סודה, כן סודה, כן קפה, תה, כן הכל מותר, אין בעיה. המשתה ברורה מביא בסימן תפה אל חטא, ומי שהמחלוקת באחרונים מותר או לא, גם המשתה ברורה מה שאומר שזה בסדר. אז מי שעכשיו רוצה לסבור מציאת מצרים, וגם לשתות אחרי זה, אין בעיה, יכול לשתות אחרי זה בסדר גמור, אין בעיה. אבל לאכול מותר אחרי אפיקומן? לא, חייב שיהיה דם בפה. אבל תגיד לי חיים, שאלת אותי על יציאת מצרים? תשמע, לא, אל תאכל. מה, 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 מה קשור? בוא תספר לי מה קשור. איזה כבר לא מובן. כן, סיבת לכם איזה אחד הגיע לחנות למוכר, אמר לו, תגיד לי, יש לך לחם? שאל אותו המוכר, שחור או לבן? אומר, לא משנה, אני מופניים.
מה, בוא תסביר לי איך קשור זה שתי מופליים. תגיד לי, מה, חסר לי, מה עובר עליך, תגיד לי, מה קורה לך? רבותיי, זו השאלה, זו השאלה, ואת השאלה הזאת צריכים להבין, צריכים לדעת מה הולך כאן, רבוי סן, צריכים לדעת מה הולך כאן, צריכים להבין. ילדים קטנים לא מבינים, ראיתי פעם שזה ילד אחד קטן, נפטר אבא שלו, אבא שלו היה מפתח ונפטר, השם ישמור ויציל. אז בהלוויה הוא בכה, אמא שלו אמרה לו, אל תבכה חמודי, אבא שומר עלינו מלמעלה. אמר לה, אמא, מה, גם למעלה אבא מפתח? אם הוא שומר עלינו מלמעלה, הוא היה שומר כאן. מה, גם למעלה אבא מפתח? מי יפתח אותו, השם ישמור ויציל? פעם שזה ערבי אחד ויהודי, נפגשו. אז הערבי אמר לו, נוצרי, נוצרי ויהודי, נפגשו. אמר לו, נוצרי, הבית שלכם עד היהודים כמו בהמות, מלא אנשים, אחד על השני, יש מקום מסודר, פרחים וכולי. מה לא יהודי, כן, אני גם אוהב את ההלוויות שלכם הרבה יותר מהלוויות שלנו. אני גם מעדיף שיהיה לכם הלוויות ולנו כל היום בסדר. אני גם מאוד מאוד אוהב את ההלוויות שלכם, שישאר הלוויות שלכם, מאוד מעדיף שיהיה שלכם ולא שלנו, גם אמר לו. אבל קיצור, אבל אדם שמבין עם שכל, מה היה במצרים? במצרים, אל תיגע בפפושדו אחרי אפיקומן. מה אתה אומר? מה זה קשור אבל? מה שאלתי, מה אתה עונה? זו השאלה שלי. רבותיי, אז יש תשובה אחת יפה. קודם כל, מה ההבדל בין החכם לבין הרשע? אתם יודעים, נכון? מה ההבדל בין החכם לרשע? שם השם. החכם שאל מה העבודה הזאת לכם אשר ציווה השם. הרשע הוא לא מזכיר את השם, הוא לא אומר אלוקינו, הוא מזכיר השם ציווה השם אלוקיכם. הוא לא מזכיר שם השם. ההבדל בין הרשע לבין הזה, אחרי זה מה שכתוב, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד, רואה אני את יתרון החוכמה מן הכסיל, כי יתרון, או מה שאתה אומר, כי יתרון האור מן החושך. מה זה קשור? ביום הרבה שכתוב, ויהי אור, ויאמר אלוקים יהי אור. ובחושך לא כתוב, אלוקים יהי חושך. ויהי חושך. אז באור, מה כתוב? שם השם. ובחושך לא כתוב. או מה שאתה אומר, רואה אני את יתרון הכסיל, החכם מן הכסיל, כי יתרון האור מן החושך. מה ההבדל בין האור לבין החושך? שבאור מה יש? נו, מה יש באור? שם השם, ובחושך מה? אין את שם השם. אז זה, מה שאתה במלך, מה ההבדל בין החכם לבין הכסיל של האגדה, אה? שזה כמו אור וחושך, שהחכם הזכיר את שם השם, והכסיל לא הזכיר את שם השם. זה ההבדל ביניהם. האם הזכיר שם השם, או לא הזכיר שם השם. זה ההבדל הפשוט בין החכם לבין הרשע. אבל, יש כאן משהו יותר ענייני. מה הנקודה? החכם, רואים לפי הגישה שלו, שהוא בא ורוצה לשמוע. אז זה הפשט. ניסים, אתה שואל אותי, הרב, תגיד לי, מה זה יציאת מצרים? אני אומר, ניסים, תשמע, אתה כזה מתוק וחכם שאתה רוצה לדעת, אדם כזה שרוצה לדעת, יושבים איתו מההתחלה ועד הלכה האחרונה. מה הלכה האחרונה? אפיקומן. עכשיו מובן טוב מאוד. ניסים, אתה רוצה לדעת יציאת מצרים? אדם שרוצה לדעת, אדם שרוצה לשמוע, תחיל איתו מההתחלה ועד הסוף. בוא נתחיל מההתחלה ועד הסוף. עכשיו מובן, מה הקטע של אפיקומן? סגור לנו דמות אחת, אפיקומן. אבל מה זה קשור למה שאני אמרתי? משפיע שם, אני הרי השאלה שלי הייתה היום, הרי מקבלים כזור גדול ואחרי זה יורדים, מה העניין? זה מה שהחכם שואל. החכם שואל, מה העבודה הזאת לכם? אנחנו עולים ללמעלה, למעלה, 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 ואחרי זה נופלים למטה. מה העבודה הזאת לכם? לא, לא, צדיק, זה כמו אפיקומן. מה יש באפיקומן? מה הלכה באפיקומן? שאסור לאכול שום דבר, למה? חייב שישאר הטעם, הטעם, הטעם. שיהיה טעם אפיקומן. זה כל העבודה של פסח. פסח, אנחנו עולים למעלה ויורדים למטה, אבל מה שישאר טעם, הטעם חייב להישאר. זה מה ששואל החכם, זה מה שאומרים לו, הטעם חייב להישאר, רבו יסב, וזה היסוד. חייב להשאיר את הטעם בעבודת השם יתברך, שישאר טעם. שישאר טעם מתוק, זה יסוד אדיר ורב שעליו אנחנו צריכים לעבוד. אז מה זה הדברים שמונים הטעם מאיתנו? אחד הדברים שמעכבים ומונים את הטעם, זה אדם שמחובר לרע. האדם שמחובר לרע, האדם שמחובר לרע, זה מפסיד לו את הטעם בלימוד. אתה יודע, אדם שתואם כל כך הרבה דברים בעייתיים, לשון הרע, ונהנה מפה ונהנה משם, זה מפריע לו בענה בלימוד. זה לוקח לו בענה, בקדושה, בתורה. זה מציג לו בטעם. לכן צריכים לזה, לכן שהרשע בא, הרשע כותיב שהוא לא רוצה לשמוע. מה השאר עושים לו? אב אתה, הכי את שיניו. כן, כולם מכירים, כן, אז אחד מהנתינים של המלך, הוא גם היהודי. שאל אותו המלך, תגיד לי, למה אתה לא מגדל זקן, כמו שכל היהודים מגדלים זקן? אמר לו, למה לא מגדל זקן? שם ברא אותי בלי זקן, מה העניין לגדל זקן? מה עשה המלך? הביא איזה אחד הסודנים שלו, שבור לו את כל השיניים. אמר לו, המלך, מה אתה עושה בבא? אמר לו, מה? השם ברא אותך בלי שיניים, למה אתה צריך שיניים? הרשע שואל, מה העבודה הזאת לכם? מגדלים, מתקדמים, עבודה על השם? של מה? איך שאתה? תשאר איך שאתה? אף אתה, הכי את שיניו. איך שאתה? תשאר איך שאתה? אם אתה שואל מה העבודה, למה להתקדם? איך שאתה? יש הרבה כאלה, שמע אחי, עזוב אותך, מה אתה נהיה דוס? מה, אתה רוצה להיכנס לגן עדן בפנים? בפנים עמוק, תגידי, מה אתה אומר לי, נפלת על הראש? שאר בקטנה, אתה יודע, קצת קידוש, קצת הבדלה. בקטנה, מה אתה עכשיו נהיה לי דוס? כאילו, לוקח את הכל קרידי, הכל כאילו, כל הלכה, כל זה. פעם תפסתי איזה אחד.
אמר לי הרב, אני לא קיצוני כמוך. אמרתי, מה אני קיצוני? אמרתי, תשמע, אתה שתהיה בריא, שלוש תפילות ביום, עכשיו הוא כיפה, כן, יש לו כיפה, פחות מכזה הייתה, אבל כיפה. כיפה כזאת, חמודה כזאת, בוחרית קטנה. אמרתי לו, מה? הוא אומר, כן, אני בא בשבת, פלל. כאילו, כן, הוא אומר, מה? שלוש תפילות ביום, מה? אבל לי, למה צריכים לחפור לו? בשביל מה? מה פעם בשבוע? מה אתה משגע את הפעם? מה אתה משגע את בורא עולם? שיהיה מה לחפור? היי, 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 אחים יקרים, חג הפסח זה חג של בנייה, של בנייה, זה עוצמה אדירה, שלא להתייאש, אפילו שהמצב שלי הוא לא כזה, ואפילו שהמצב שלי הוא בעייתי, אני את שלי עושה, לא יעזור שום דבר, אני את שלי עושה, אני מתחיל ומסיים, אני את שלי עושה, לא יעזור שום דבר, וזה כוח אדיר ורב שהאדם חייב לקבל ולשמוע, אחים יקרים, את שלי אני חייב לעשות, אני בונה את עצמי עוד מהלך, ועוד מהלך, ועוד נדבך, ונדבך על נדבך, וככה מגיעים בסוף לאור הגדול שנקרא מתן תורה. אחרי שבן אדם כוסף, ולא, אין דבר כזה, לא, כוסף להגיע, לא, לא עוצר במקום, ממשיך הלאה. אדם שרוצה כל הזמן להמשיך הלאה, סוף הבן אדם הזה יגיע, הוא יגיע בסוף ליד, הוא יגיע בטח שיגיע ליד. אז כמו שאמרתי, יש שני דברים שמעכבים את השאיפות האלה. דבר אחד, שהוא קריטי ביותר, מה הדבר הזה? החיבור לה, ידוע, רבנו החפץ חיים, רבנו הרב חיים יצחק לוינשטיין, אחד מהמשגיחים הגדולים שהיו אי פעם, אם לא הגדול שבהם, שמדובר, וסברים עליו. שהוא רב חצקי לוינשטיין, בישיבה יום אחד הוא הגיע וסיפר לו אחד תלמידים, כבוד הרב, אתה יודע, אני, יש לנו חבר בישיבה, והחבר הזה בישיבה, יש לו בעיה, הוא קורא ספרי כפירה, ויש לו הרבה הרבה כפירות באמונה, הרבה הרבה בית באמונה והרבה הרבה ספרי כפירה. אמר רב חצקי, קרה, אני אטפל בו, מה עשה, תפס אותו. התחיל לצעוק עליו לד כולם, כפירה, אה? כופר, אה? כופר, אה? קורא לצעוק, כפירה נחסר בראש, עם השטויות שלך, אין לך סקל ברד, צעק עליו, ביזה אותו לד כולם. עכשיו, הוא שסיפר לא האמין שככה יעשה רב חצקל. לא עם הגרזן, לא, לא, לאט לאט. הוא לא האמין שבאמת ככה זה יהיה. כבוד הרב, לא התכוונתי עד כדי כך, מה הלחץ? הוא תפס את רב חצקל ואמר לו, כבוד הרב, מה העניין הזה? מה, למה ככה רב ככה? אמר לו, רב חצקל, זה לא באמת שיש לו בעיות של כפירה. זה סתם נרבים, אתם יודעים מה זה נרבים? מה זה נרבים? עצבים. נרבים זה עצבים. עצבים זה נקרא נרב, ביידיש. נרבים, עצבים. אני עכשיו צעקתי עליו, עכשיו כל העצבים יעברו אליי. ואז ישתחרר לו כל הבלגן. וככה היה. אומר, הרשע, הכפירה, צריך לתת לה בומבה בראש. כן, הפתעה כשיניו. ואז, אחרי שיש בומבה בראש, לנווט את זה למשהו אחר, ואז זה עובר, והכל בסדר גמור. אומר לך, חפץ חיים, פעם אחת, היו הרבה כאלה שרצו להציק, להציק לבחור ישיבה. והיה שם חלק מהמשכילים, שמה הם עשו? הם הוציאו כל מיני עלונים נגד ההשקפה, נגד התורה, בחורי בישיבת רדין, עד האברכים אצל החפץ חיים, הלכו שם לבית הדפוס, ולקחו את כל העלונים, ורצו, רצו, שרפו אותם בתנור של הישיבה. אלה הוציאו איזה אלפי עלונים, אלפי עותקים, לקחו את זה כאן, ושרפו את זה בתנור. הגיעו למחרת בבוקר אלה הרשעים האלה, מחפשים, מחפשים, הלכו אחרי הקיבות, ראו שנפל פה, נפל שם, והגיעו סוף סוף, הגיעו לרדין, הגיעו ליד, הגיעו ליד. מה עוד הם הגיעים ליד? ובאו על הבית של החפץ חיים, הראו שם צעקות וצמחות וכולי. בהתחלה הם לא דיברו על החפץ חיים, הם דיברו על הבלגן, למה ככה עושים וכולי. בא איזה אחד שבא להתנגח בחפץ חיים, פתאום הוא התהפך, התחיל לרוץ במשוגע ברחוב, רץ, היה שם איזה מקום של נער, עלה על אונייה, הלך עם האונייה, באמצע הים קפץ האונייה ומת. בעיתונות למחרת הם רשמו שאיך זה יכול להיות? שהחפץ חיים, המשכילים, הכופרים רשמו, שאיך זה יכול להיות? שהחפץ חיים, שחיבר ספר על לשון הרע, ועליו אומרים שהוא אוהב ישראל, זה החפץ חיים ככה מקפיד על בן אדם וככה עושה לו? אומר החפץ חיים, מה נפשך? אם אתם מאמינים בכוח של התורה, אז תחזרו בתשובה. אם אתם לא מאמינים, מה אתם מאשימים אותי? מי אמר לכם שהקפדתי עליו? חסדם, גם אלה הכופרים הגדולים, זה סתם, זה לא אמיתי, היא עובדה שמאמינים בכל של המצרים, ואם לא, מה אין אפשר? השאלות בבית המצרים, כבוד רב, קפטה עליו, אומר לו, מימיי לא קיללתי אף יהודי בחיים. אומר, אבל מי שפוגע בבני תורה בחורי ישיבות, אין מה לעשות. אף עטאה הקט שיניו. אדם שפוגע בתורה, חבלה לציון מהחפץ חיים, אין מה לעשות. מי שפוגע בחורי ישיבות, זה מה שקורה, חבלה לציון, ככה בחורי חפץ חיים, זה נקרא הקט שיניו. הבדקה בקט שיניו. אחים יקרים, ולנו זה נותן מוסר גדול. אי אפשר שביחד יהיו
אמרת הגמרא מסכת סוטה, אין אדם דר עם נחש בכפיפה אחת, אין מה לעשות. הבדל שאדם ירצה תורה, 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 כמובן, שכר עברת המשתה בעבורת, הווה רץ למצווה קלה, ובורח מן העבירה, שאין אתה יודע מתן שכר מצוות, ששכר מצווה, מצווה, שכר עבירה, עבירה, אתה לא יודע מתן שכרן של מצוות, יהודי בחיים לא יכול לדעת מה מתן שכר של מצווה, אתה לא יכול לדעת, אמת. אבל רבותיי, שרוצים באמת, פסקה זו המתם, צריך להפסיק עם הדברים שמרחיקים את האדם מהקדושה. חייב להפסיק עם הדברים שמרחיקים את האדם מהקדושה, אין מה לעשות. אתה לא יכול לרקוד לשתי סעיפים, וכמה זה נכון בדור שלנו, וואי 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 וואי. כמה זה נכון בדור שלנו, משהו וורט, חזק. וורט חזק. אני קיבלתי טלפון לפני, בין כיפור לסוכות באזור הזה. בחורה מתקשרת, נשמעת לי אישה מבוגרת מאוד, מאוד מבוגרת. טוב, היא אומרת לי, כבוד הרב, אני נשואה, ויש לי הרבה ילדים, יש לי כבר נכדים, ולצערי הרב, היא אומרת, אני נופלת בוואטסאפ הרבה, כהתכתבויות ובלגן. לפני חודש, מתקשר בעלה, בעלה אומר, תפסתי את המתכתבויות, בלגן. עכשיו, אני נזכרתי בשיחה הזאת לפני סוכות. טוב, אני קצת מדבר איתו, והוא תוך כדי אומר שפעה, ואני לא רוצה לגרש אותה, כי גם לי יש נפילות. אומרת, השיחה שאני שואלת, כבודו, בן כמה אתה? הוא אומר, 69. בן אדם בן 69, יש לו נפילות בוואטסאפ. 69. ואשתו גם, באזור הזה, 68, 67, וארבעה חודשים, באזור הזה, פחות או יותר. רבותיי, פעם, שהיית צריך לדבר על קדושה, על תיירה, היית מגיע את החברה הצעירים. בחוץ העיר יש לו יצרים. חוץ העיר יש לו תאוות, נכון? מדברים איתו, שמע, תדבול, כוונה, תתנקה, תתאר, תתאר. היום לצערנו הרב בדור שלנו עם כל המדיה והבלגן, גם אנשים מבוגרים נופלים. כל מי שדבר איתו שיש לו סמארטפון פתוח, מי שיש לו חסימה טובה, וחצי נחמה. אבל מי שיש לו סמארטפון פתוח, תדבר איתו, תראה אחרי על זה. הוא יודע לשמה אין בזה שום בעיה, וכלום אין בעיה, ואז אני אתראה, לא אגיד לך שאני לא נופל, שמדי פעם קורה מה שקורה. רגע, אז אתה יודע, רגע, למה אתה ממשיך הלאה? אם אתה יודע שמדי פעם אתה נופל, קורה מה שקורה, רגע, אז אתה יודע, למה זה ככה? חסם יצא, מתת בן אדם. מתת בן אדם, אני חשבתי לומר פשוט איזה יופי. שבכל מה נשתנה הלילה הזה, הגלות האחרונה, חבר'ה, בכל הלילות, בכל הגלויות, מה יש בגלות האחרונה שהיא כזאת קשה בכל הגלויות? שבכל הלילות אין אנחנו מדבילים, לא צריכים לדבר על הקדושה אפילו פעם אחת, גם על הצעירים, היה תקופות בעם ישראל שאפילו הצעירים לא צריך לדבר איתם על הקדושה. למה? היו קדושים ודורים, דורו של חזקיהו ומלך יהודה, שכל דינוק היה בקיא בכל דינות ומוות הרק, כמו שמעת הגמרא של דף צדיק ו' במסכת סנהדרין. לא היה צריך לעשות שום דבר, בקיא בהכל. לא תמיד אפילו הילדים היה צריך לדבר איתם דברים כאלה. שבכל הלילות, אנחנו מדבילים, לא צריכים לדבר על דבילה ועל הקידוש אפילו פעם אחת, אפילו על הצעירים. הלילה הזה, הדור האחרון, שתי פעמים. גם עם הילדים צריכים לדבר על הקדושה, וגם עם האבא ואפילו עם הסבא, גם. בן 80. הוא מחייך בלי שיניים, יש לו שיניים אחד כן אחד לא, כן, אוהב אותי לא אוהב אותי, כן, גרה וצחק בשיניים, ולידו אשתו עם שלוש גרונות, יוספצ'י נופל אף, והם בפייסבוק, תגיד לי מה אתם עושים בפייסבוק חבר'ה, מה אתם עושים באינסטגרם חבר'ה מבוגרים, מה קרה, זה מפסיד יראת שמיים חבר'ה, זה, אדם נבלע על הדבר הזה, אז מי שחייב לעבודה או חייב משהו כזה, עושה חסימה, עושה חסימה, שלא יהיה מצב שאתה נשאר בפגם העיניים, תחסום, יש שם חסימות יפות, חסימות טובות, נטפרי, נפלא, נתיב, נפלא, אדם שקשה לו גם נטפרי וזה, שעשה אתרוג, אתרוג עשה, זה גם טוב, בדיעבד, זה גם בסדר, יש, תעשה, למה אתה מאפשר, כל ראייה בעיניים מרחיק אותך עשרת מונים, ניצוץ אחד שפגם העיניים יכול להרוס המון, בשביל מה? זה רבותיי, ליל הסדר, ליל הסדר זה קדש, ואז הוא רץ, תקדש, קודם כל תקדש, אני קדוש, מה זה קדש? מובדל, קדש, ונתחיל להתרחץ בלילה הגדול והקדוש שנקרא ליל הסדר, אומר פעם משתנה, אומר, קדש וחץ, כרפס יחץ, אומר, אדם רוצה להתקדש ולהירחץ, אומר, אז כרפס יחץ, תזמין אורחים, קר, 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 הקרית, וכרפס, שים קרית, שים פה פסים כוונה שאי אפשר לשבת, ויחץ, תחתוך את הלחם שלך ביחד עם מישהו אחר, ואומר, מגיד רחצה, אם אתה באמת רוצה באמת שככה יהיה ריצה רצינית, אז מוציא מצה מרור,
מה זה מוציא מצב? מצב זה מריבה. אם אדם זוכר להוציא את המצב המריבה מהבית שלו, אין יוצר מצב מריבה, אני בא הביתה מחייך, שמח. מוציא מצב מרור, אין, אני לא מרגיש בבית שלי לא מצב מריבה, ולא פנים עייפות, ולא פנים כזה עצובות כאלה. מוציא מצב מרור, אין. אופה, מוציא מצב מרור. אז דע לך, ואתה גם מביא אנשים לבית שלך, אתה כורך שולחן עורך, אתה כורך עוד אנשים איתך בשולחן, חבל הזמן, יהיה לך הרבה עשירות, ידידי יקר. אתה תהיה עשיר בזאת, שצפון, ויהיה לך גם ברכה ברך, וגם מלא נרצה, כל מה שאתה מעלה לקבל. מה שאתה אומר שם, אני אוהב אותך, תן לי שפע, שפע. אני אומר שאתה צריך את האלפייה, אלפייה. צריך מיליון, מיליון. חסם ולא חסם, אני חוזר. קדש שוחץ, מי שרוצה להיות קדוש, קרפציה רץ, תחצה הכוונת הבית שלך, תכניס אנשים, שים קרים, שים קסטות, שים זה, קדימה. ומגיד רחצה, אתה באמת רוצה, תגיד לכולם לרחצו את הידיים, מגיד רחצה, תגיד לרחוץ ידיים, לרחצו את הידיים, מגיד רחצה, שישבו גם לסעודה, וגם אתה מוציא מצב מרור, אתה לא מכניס גם לא מריבות ולא מצא, איי, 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 איי. ומגיד, מה אחר כך? ברך, מה יש לך? צפון, צפון, עושר גדול, ברך, מקבל ברכה. הלל נרצה, מה שאתה מגש מקבל משהו בברך. רבו ישראל, אור גדול נמשך והולך מהקדושה של הלילה הגדול והנורא הזה שנקרא ליל הסדר הקדוש והטוב. כמה אפשר לקבל בלילה הזה, כמה אפשר להגיע, כמה אפשר להגיע, אחים יקרים, כמה אפשר להגיע. עוד משפט אחד, עוד משפט אחד, עוד משפט אחד. התחלנו עם רבי עקיבא ואני אסיים גם עם רבי עקיבא. רבי עקיבא, זה הייתה פה עוצמה אדירה שכולה עמד מעשה ברב לזר בן עזריה ורב ישוע ורב לזר ורבי עקיבא שמסובים לבני ברק. שאלתי בתחילת השיעור, למה כולם באו לרבי עקיבא? מה אומר רבי עקיבא? אני רוצה להזכיר לכם, רבו ישראל, גמרא. סוף מסכת מכות. מעשה שערכו רב לזר בן עזריה, רבי עקיבא ורבי יהושע, והם ראו שם המונה, כל המונה של רומי, כל המונה, המונה של שתי גרסאות. היה שם צבא גדול, רואים צבא חביבי, איזה צבא. כל הרוסים, ולדימיר, איגור, סשה, בוריס, סרגי, חזק. וכולם ראו את זה ככה, אמרו, תראה מה זה. תראה מה זה, עם ישראל היה אז בחורבן הבית, היה זמן החורבן. בלי צבא, בלי כלום. כולם ג'ובניקים, כולם 5-9, אין צבא, אין כלום. אין שום דבר. תראה זה. אז רבי ישוע התחיל לבכות. וגם רב לזר, רב לזר בלזריה. פתאום רואה את רבי עקיבא. צוחק. מולו רבנו. ווזין טרחצין קריחס, אמר להם קריחסין טרחצ. אמרו לו, למה אתה צוחק? אמר, אני צוחק, למה אתם בוכים? אמרו לו, מה בוכים? תראה את ולדימיר, איגור, סרגי, תראה איך הם הולכים בגאווה, ואנחנו ככה בשפלות. אמר להם, אני שמח, על זה אני שמח. אם ככה הוא עושה השם יתברך למי שעובר על רצונו, אנחנו חבל על הזמן, מה יהיה לנו? חכו, חכו, חבר'ה, חכו. עדיין לא התחילה הגאולה, יגיע. ואתה גם משהו מעשה. הוא שואל, יוצא מבית קודש הקודשים והם בוכים, כמובן רבי עקיבא מבסוט צוחק, צוחק, צוחק. מה אתה צוחק? אתם יודעים, איזה אחד הגיע לרופא, אמר לו, אמר לרופא, ימי לך ספורים. אמרו, אמר לו, מה אתה צוחק? אמר, אני יודע לספור עד מיליון. איזה חונדול. תודה רבה שאתה יודע לספור עד מיליון, יש שמה, כן? תודה רבה. כן, אבל תכלס, מה עושים, ידידי היקר, לספור זה לא יעזור, אתה עומד למות, רבותיי גם כאן, להבדיל. אמר, אני צוחק. מה אתה צוחק? אמר, למה אני צוחק? אמר, אני צוחק, אני אגיד לכם, אני צוחק. אני צוחק שיש הרי שני נבואות של אוריה וזכריה. שעד שלא התקיימה הנבואה הרעה שציון שדה תחרש, תחרש. עד שלא תתקיים הנבואה הזו, היה לי ספק, אולי גם הנבואה הטובה של זכריהו, שעוד ישבו זקנים וזקנות בירושלים, איי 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 איי, מה יהיה שם חביבי? שיגיע בית המקדש, בעזרת השם דבר, שיתגלה המשיח, שנתגלה כאילו, שיגיע בית המקדש, שיגיע המשיח, חבל, מה אתם היום, מה זה, חבל, יש פה חבר'ה, איי, אש, אש, רבותיי, שיגיע בית המקדש, מה יהיה שם חביבי? אמר להם, עד שלא התקיימה הנבואה הבעייתית, היה לי ספק, הנבואה טובה, אבל עכשיו שהתקיימה הנבואה הבעייתית, אני יודע ודאי שגם הנבואה הטובה תתקיים. כלשון הזו אמרו לו, מה אמרו לו? ניחמתנו עקיבא, ניחמתנו עקיבא, ניחמתנו. זאת אומרת, אם הייתי עכשיו רב לאומי, הייתי אומר לכם, אז רואים מכאן שרבי עקיבא היה נקודה אופטימית בזמן התלמוד. הוא היה לוקח את ההתגלמות של הנקודה האינטנסיבית האופטימית בכל המצב הזה, מה שאין כן שאר החכמים שהיו באותו הדור הם יותר פסימיים.
ממש דומה לאהבה של יעקב ורחל, שיעקב ורחל זו הייתה אהבה אינטימית, ויעקב ולאה זו הייתה לאהבה הלאומית, להקים את המלכות של עם ישראל. כאלה כאלה מכוער. כאילו שיעקב ורחל זה כביכול, היא אשתו אמיתית, ולאה זה הזיווג הלאומי, יש זיווג אישי ויש זיווג לאומי. כאילו, רחל הייתה על הדגל ישראל בבית, וללאה היה לה גם הסכם שלום עם דובאי. אחים יקרים, אז מה אומרים זה רבי עקיבא? מה היה לו? אופטימיות? וואי, איזה אופטימיות. איזה אופטימיות, חבל על הזמן, איזה אופטימיות. הוא ראה בתוך החושך, הוא ראה את האור. בתוך החושך ראה את האור, איי איי איי, רבו ישראל רבי עקיבא. אני אתן לכם משהו יפה, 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 חבר'ה. אני אתן לכם פה מתנות. משאושה לאח לי, מתנות גדולות. משה רבנו הגמרא מסרת, מנחות כפתי עמוד א', היה רואה את רבי עקיבא שדורש תילל תילים של הלכות, על מה? על כל קוץ וקוץ. אמר ריבונו של עולם, עד שאתה נותן את התורה על ידי, תן את התורה על ידו. והרחבנו ודיברנו פעם, אמרתי לכם ועוד גדול בשם המערכו, אני עכשיו זו, אני קצת ממהר היום. אבל אני אקצר. ועוד אדיר ברב, אבל בהזדמנות נגיד לכם אותו. אבל רואים מכאן בכל אופן שמשה רבנו ורבי עקיבא, שניהם יוצרים לתת את התורה. זאת אומרת, יש משהו במשה רבנו, משהו ברבי עקיבא, שהוא זל בזך, אחד עולה בשני. ומה שאמר משה רבנו, רבי עקיבא, מה אתה נותן את התורה על ידי? תן את זה על ידו. רואים מכאן שגם רבי עקיבא, יש לו משהו במשה רבנו. מה היה לו משה רבנו? אתם מכירים את השיר של שולי רנט? הערפל, מכירים את השיר? הסתכלתי לאחור, ויהיה חורבות, מסולים ממני, כל עבר עבוד, לפניי נגלה, שביל מתבט, לוב דוחרן, מרוסה בערפל, לא מכירים את השיר הזה, שיר אחד השירים יפים. כל העם אשר איתי, זה שיר שבנוי על יקוטי מורן, תורה קופתת וו, שכל עם ישראל, היה להם פחד להיכנס, הם ראו את הערפל, והם פחדו להיכנס לערפל. הם באו, בהתחלה ראו מתן תורה, ראו קולות, ברקים, מול אחלה, חבל הזמן, זיקוקים, אחלה, היה יפה. פתאום יעבו השיצ'ו ירני, השווה, פתאום ראו את הערפל. כל העם אשר איתי נעמדו מרחוק, ואני לא מתם שר, ושבעי קולות אשר הייתי מתפלל. מרחוק נכנסתי אל תוך הערפל, כי שמה, כי שמה, כי שמה אלוקים, כי שמה, כי שמה אלוקים. אומר רבי נחמן מברסלב, שרבנו ידע שבערפל יהודי רואה מניסיונות בורח, אין לי קשיים, אין לי כוח, בורח, שרבנו יודע כי שמה אלוקים, שמה נמצא אלוקים. ממליץ לשמוע חבר'ה, שימו הבית, ערפל, שולי רן, ערפל, בדיסק של היקה, וואו, וואו, משהו יפה יפה. דרך אגב, מי שמכיר את השירים של שולי רן, רוב השירים שלו בנויים על תורות של רבי נחמן, דברים עמוקים ויפים, זה לא, שאנשים לא מבינים מה השירים, מי שמכיר קצת את התורות יודע, שהדברים יפים ועמוקים. אחים יקרים שלי, זה היסוד, לראות את האור בתוך החושך. רבי עקיבא היה לו כוח לראות את האור. עכשיו אנחנו נבין טוב טוב את הגמרא במסכת ברכות. דף סמך עמוד א', רבי עקיבא הלך עם חמור, תרנגול, נו, נר, וכל הרגע יוצא לו משהו אחר, מה אומר? גם סול לטובה, לא, לא, כל מן דוד רחמנא דרבית. פתאום נכבה הנר, אז יש לנו תרנגול, יש לנו, נו, חמור בארץ ישראל. הלך גם החמור, אז אין לנו אור, אין לנו חמור, נשאר לנו רק תרנגול בארץ ישראל. ופתאום גם זה, אין לנו ללי, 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 אני בניתי כביש, אז יש לנו כביש, יש לנו בית, יפה מאוד. אני זוכר עדיין מגן על השורשי, זוכר. איי, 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 רבי עקיבא, מה עושים בבא ג'ונם? כל התלמידים אומרים, בבא ג'ונה, מה נעשה? חמור הלך, בבא נפטר לבית עולמו, הלך, מה נעשה לחמור?
איך הוא אומר בוזית? חרלו, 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 נפתם. הלך חמור ג'ונה, מה עושים? נר נכבה, בת בכתי, עכשיו חושך, מפחיד, פחד, מחדים, נחמנה לי סולון. וגם תרנגול, מה עושה? קוקורי, קוקו, בר מינון, גם הלך קרבולת שלו לפל באדמה. מה נעשה בקרבולת שלו? הלך באדמה, בוכים. רבי עקיבא אמר להם, חבר'ה, די, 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 גם זה לטויבה, כל הטובה. רבי עקיבא היה לו כוח לראות את הטוב שבתוך ראשך האש, הרצון. אחי בקרים, שאלתי שאלה בתחילת השיעור, ואיתן אני מסיים עכשיו. למה התלמידים, למה הרבנים באו לתלמיד? למה הרבנים באו לתלמיד? איי, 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 איי. נו, מי שיכול להגיד לי עכשיו למה? אני אתן לכם הקרמס קטן. שאותה שנה שהם ישבו במסובין בבני ברק, זה היה השנה של החורבן. נו, עכשיו למה הם באו אליו? איי, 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 יפה מאוד. בגלל שרבי עקיבא היה אופטימי. גם שרב לזר היה רבו, אומר לי, שמה, רבי עקיבא היה בו חיות, היה בו אש. היה, יש בו אש מיוחדת, יש בו אש, אש, יטלן, היה לו אש, אש. בגלל שיש לו אש, לכן גם הרבנים באו בשביל התלמיד, כי רבי עקיבא בתוך החורבן ידע למצוא את הנקודות הטובות והיפות, זה היה רבי עקיבא. אותו יפה, זה המסר הגדול שלנו, חבר'ה. לראות טוב, לחשוב טוב, להתגעגע להשם ולחשוף. אני מברך את כל הקהל היקר והקדוש והמתוק, שנזכה כולנו לקבל את החג הקדוש הזה באהבה, בעבודות של אהבה. אנחנו נפגשים בו לפני הבחירות, אחרי. אני אגיד אז אליי, שבגלל שהם הזדקו שם, היה שם זיכוך, והיה זיכוך שעצם הרצון, תשובה, עצם הרצון לקבל תורה, כבר עם ישראל יזדקח, שנזכה כולנו להתקדש ולהתאר, אנחנו ניפגש עוד בסייעתא דשמיא. זה ביום הבחירות, נכון? כן, בעזרת השם יתברך, 4:30, יפה מאוד, רשימה יפהפייה, הוא גם הרב, יופי, מצוין, כולם פה, כל הצדיקים וכל התותחים. רבותיי, שיהיה לכם שפע, ברכה והצלחה וחיים טובים וארוכים בכל מכל כל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. שביט פה, שביט.